בואו נתחיל. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. כמו שאתם רואים, אני על מדים, סוף סוף. הסרטון הזה הגיע, שאני אומרת לכם מה אני בצבא. הרבה מכם שאלתם אותי לאורך כל הזמן שאני ביוטיוב, מה אני עושה בצבא, מה אני עושה בצבא, מה אני עושה בצבא. וחשבתי שהגיע הזמן באמת שאני אגיד לכם, שאני אספר לכם מה אני עושה, אבל בסרטון הזה אני פחות אתמקד בזה. אני רוצה לעשות לכם על זה סרטון אחר לגמרי. הסרטון הזה הוא בעקבות תגובה, מספר תגובות שקיבלתי עם הזמן שלי ביוטיוב, ואני חושבת שהגיע הזמן שתדעו מה אני. עכשיו אני קצת מגזימה, כאילו זה נשמע ממש דרמטי, אבל זה לא. אז אני עברתי הרבה דברים בצבא, יש לי סיפור שלם לספר לכם. כרגע אני אספר לכם משהו אחר, ואני באמת רוצה לדבר אליכם רגיל, יענו לפנות אל הלב שלכם. בקצרה, אני התגייסתי לפני כמעט שנתיים, התגייסתי ישר אחרי בית ספר, למי שלא יודע, התגייסתי ביולי 13, זה למה אני סמלת, כן, מרגש. טוב, אז אני בעצם התגייסתי לתפקיד ג'וב, אני הייתי ג'ובניקית, והייתי בחיל הים, ואני עברתי לקרבי להיות לוחמת. וזה היה תהליך מאוד ארוך ומייגע, אפשר לומר באמת. ובסוף הצלחתי, ואני יכולה לעשות לכם על זה סרטון שלם ואחר, ואני אעשה לכם בזמן אחר. אני רוצה גם לעשות לכם סרטון על מה אני עושה בתפקיד שלי בתור לוחמת. אני אספר לכם בקצרה. אז אני בעצם לוחמת בפיקוד העורף, בחילוץ והצלה, ענפה סתירה. וכן, כמו שאתם רואים, יש לי פה את הסיכה של גדוד קדם, אני בגדוד קדם. וזהו, אין מה לומר. אני לוחמת רגילה, אני חפשית, כמו שאומרים, חיילת פשוטה. ולגבי כל מה שאני עושה בתפקיד, מה עושים בקרבי, מה לוחמות עושות, מה אנחנו עושות יחד עם הלוחמים, הכל אני אגיד לכם בסרטון בנפרד. הפעם אני רוצה לדבר איתכם על משהו אחר, וחפרתי כבר. זה הקטע הזה שרשמו לי, למשל, בצוק איתן. אני הייתי בצוק איתן, הייתי בזמן הזה בהכשרה כאילו של קרבי, והיה לנו מאוד קשה כי אנחנו היינו בזיקים. מי שלא יודע, זיקים זה ליד אשקלון, זיקים זה ליד ניצנים, זה ליד גבול עזה, וכל הזמן צבע אדום, צבע אדום, צבע אדום, כל הזמן היה צבע אדום, ואנחנו היינו צריכים להיכנס למיגונית, והיינו כיתת כוננות, שזה חלק מהמשימות שלנו, מהפעילות. שמרנו בבסיס ועשינו כל מיני דברים כדי בעצם לשמור בצוק איתן, שהכל יהיה תקין. וזה היה מאוד קשה. אני זוכרת שזו התקופה הכי גדולה שלא הייתי בבית. אני הייתי 35 יום בבסיס, בלי לצאת, בלי לחזור הביתה. פשוט עברנו גם בין ערים בדרום, ועשינו שם סיוע אזרחי. אני אסביר לכם על התפקיד שלנו ועל העבודה, כמו שאמרתי, בסרטון אחר. אבל בזמן הזה אני כל הזמן חשבתי גם על זה שאני רוצה שהמלחמה הזאת כבר תסתיים, וגם על היוטיוב. כי אני באותו רגע אמרתי, אני לא מעלה סרטונים, אני לא מצלמת, אני לא עורכת, אני לא כלום, אני לא יכולה. אני כל הזמן בעבודה, אני כל הזמן בפעילות מבצעית, אני לא יכולה. וזה היה ממש קשה.
הרבה אנשים כתבו לי בתגובות, למה את לא מעלה סרטונים? כבר מלא זמן שלא העלית סרטון, את לא משקיעה בנו, את שכחת מאיתנו, מה קרה, וכל מיני דברים כאלה. ואת האמת שזו זכותכם המלאה לשאול אותי ולכתוב לי ולהגיב לי ולבקר אותי, כאילו ביקורת. אבל אני צריכה שגם תבינו אותי. להיות לוחמת ושיהיה לך גם ערוץ ביוטיוב, אני יודעת, אני התחלתי את הערוץ ביוטיוב שלי בפברואר 2013, זאת אומרת שהייתי באמצע סוף י"ב, ואז זה גלש גם לצבא. אבל עדיין זה לא קל לשלב יוטיוב עם לימודים, ואני לא רוצה שזה יישמע שוויצרי, זה לא קל הרבה יותר לשלב צבא עם יוטיוב. ועוד צבא קרבי, לא צבא ג'ובניקי. אני לא מזלזלת בג'ובניקים, אני הייתי ג'ובניקית, אני יודעת עד כמה גם זה ראוי להערכה, אבל בתור ג'ובניקית היציאות שלי היו חמשושים. עכשיו היציאות שלי הן לא יציאות, כאילו, זה מטורף מה שהולך. עכשיו אני יוצאת הביתה, אני שבועיים בבסיס, ואז אני חוזרת לחמישי, שישי, שבת, שזה בעצם יוצא 11 ימים בבסיס ושלושה ימים בבית. כמובן שיש הרבה הקפצות ויש הרבה שינויים, ואז יש פעמים שאני סוגרת יותר, או יש פעמים גם שאני סוגרת פחות. זה תלוי במצב, זה תלוי בהרבה דברים. בתפקיד שלי אני עושה עבודה ממש קשה, ואני לא באה להתרברב ולהגיד וואי איזה מושלמת אני, תראו כמה אני עושה וכמה אני תורמת וכמה זה וזה וזה. לא, אני בחרתי בזה, זה הכל אני. אבל באמת כל הלוחמים בעצם, אנחנו עושים עבודה כל כך קשה, וכשאנחנו חוזרים הביתה זה הרגע הטהור, כאילו סוף סוף לנשום, לנוח, לא להיות על מדים, לא להזיע כל הזמן, שלא יהיה לנו כל הזמן חם, פתאום להרגיש את האזרחות. ואנחנו חוזרים כל כך עייפים, אני פשוט חוזרת הביתה, אין לי כוח לצלם, אין לי כוח לערוך, אין לי כוח לכלום. ואז אני אומרת, רגע, את אוהבת לצלם, יש לך מחויבות, זה היוטיוב, את אוהבת את היוטיוב, את אוהבת את הצופים שלך, את חייבת להשקיע בהם, כאילו. ואז לפני שאני נפגשת עם החברים, ולפני שאני מקדישה זמן למשפחה שלי, ולפני הכל, לפני הרבה דברים, אני ישר מוציאה את המצלמה ומתחילה לצלם לכם סרטון. ואז אני ככה, אני נגיד חוזרת כל שבועיים, יום חמישי. יום חמישי יש פעמים אני מצלמת, ואז יום שישי אני גם מצלמת, עושה ככה מרתון צילומים, ואז מרתון לערוך את כל הסרטונים, ואז מרתון להעלות את כל הסרטונים ולתזמן אותם, וזה ממש לא קל. אני בעצם, זה נשמע כאילו אני חסרת חיים, וואלה, צבא ויוטיוב זה בן אדם חסר חיים, לא. אני אוהבת את זה, אז באמת שלא אכפת לי. אבל אני רק רוצה להגיד לכם שאולי חלק מכם חושבים שאני לא משקיעה בערוץ, ואני לא באה לתרץ לכם, זה ממש נשמע תירוץ. אני רק רוצה שבאמת תבינו אותי, זה התחביב שלי, אני לא חייבת לעשות את זה. ויש דברים שאתם לא רואים, נגיד אתם עד עכשיו לא ידעתם שאני לוחמת בקרבי. מי שלמשל עוקב אחריי באינסטגרם, בפייסבוק, או מכיר אותי אישית, כן יודע את זה. אז בטח חלקכם כן ידעתם את זה, אבל יש המון צופים שלא יודעים את זה. זה מבאס לראות שהם חושבים כאילו שאני לא משקיעה, שבעצם רוב החיים שלי זה צבא ויוטיוב. ומי שגם רוצה להיות חלק מהחיים שלי, או מי שמכיר אותי, אז הוא צריך לקחת בחשבון את זה. אני לא מוכנה לוותר על שני הדברים האלה בחיים. על התפקיד שלי בצבא אני לא מוכנה לוותר, ועל היוטיוב, בתור יוטיוברית, אני בטח לא מוכנה לוותר, כי זה שני דברים שאני מאוד אוהבת. באמת, אם מישהו אומר לכם שאתם לא משקיעים במשהו, אז אתם יודעים מה אתם עושים, אתם יודעים את האמת. אתם עושים את זה, אז הוא לא יכול להגיד לכם שאתם לא משקיעים, לא משתדלים, אם אתם מבינים. יש פעמים שאני חוזרת מהצבא ופשוט אין לי כוח לכלום, כמו שכבר אמרתי לכם.
למשל, הייתה איזו תקופה, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל היה איזה חודש שלא העליתי סרטון. ומבחינתי חודש זה משמעותי. כאילו, זה מלא זמן, לפחות בעיניי. אני יכולה להגיד לכם שאני פשוט הייתי בתקופת דיכאון, פעם ראשונה בחיים שלי שהיה לי קשה בצבא. לא היה לי קשה פיזית ולא היה לי קשה מנטלית, פשוט הייתי שבורה, לא שבורה מהתפקיד. עברתי, כמו שאמרתי לכם, עברתי לא מעט בצבא. לא שאני איזה זקנה, אני לא איזה, אין לי ניסיון מטורף, אבל בעקבות זה, אז זה באמת לא היה לי כוח לצלם, וגם לא היה לי זמן, מן הסתם אין לי זמן כמעט. וחוץ מהצבא גם הרבה דברים אחרים התפקששו לי בחיים, אם זה גם מבחינת החיים האישיים שלי ולא רק מה שקורה בצבא. ואז הדברים הקטנים האלה שמעלים לך חיוך על הפנים, למשל פגשתי אנשים שרציתי לראות מלא זמן וסוף סוף ראיתי אותם. אני למשל יכולה להגיד לכם שלא מזמן הקפיצו אותי לבסיס בזמן שהייתי בחופש, ובדרך כלל ללוחמים אין חופש, נותנים לנו פעם בכמה חודשים חופש קצרצר של איזה שבוע וזהו, בזה אתם צריכים להסתפק. וזה היה מבאס, כן, אבל אין מה לעשות, צער, לכו תבינו. וזה לא פעם ראשונה שהקפיצו אותי, קרה מלא פעמים שהקפיצו אותי לחזור בחזרה בזמן שהייתי בבית, אמרו לי תחזרי לבסיס. זה מה לעשות, ככה זה. ואני ממש התבאסתי, כי גם אמרתי וואלה, רציתי לצלם מלא סרטונים ולהעלות לכם, ובסוף זה לא התאפשר לי. וזהו, רק רציתי להסביר לכם בקצרה מה אני בעצם. אז אני אוהבת אתכם, באמת שאני אוהבת אתכם, ואולי לחלקכם זה נראה כאילו אני שחקנית, כאילו ברור שאני רוצה להיות שחקנית, אבל זה אחרי צבא. אבל אני לא משחקת, זאת מי שאני באמת. עכשיו אני בלי כל הצחוקים שלי ובלי כל הזה, כי אני כן יכולה להיות רצינית. חלק מכם חושבים שאני לא. אומרים לי, את בת 20 ואת מתנהגת כמו ילדה קטנה. פשוט כי יש לי שמחת חיים, ויש המון אנשים בני 20. אני יכולה להגיד לכם, חברים שלי הם בני 20 גם, והם מתנהגים כמוני, ולא, זה שמישהו בן 12 לא אומר שהוא צריך להתנהג ילדותי. וזה שמישהי בת 20 לא אומר שהיא צריכה להתנהג עכשיו כמו מישהי מבוגרת. כשתגיעו לגיל הזה, או אם אתם בגיל הזה, אז אתם בטח מבינים אותי. וזהו, אני באמת מנסה להיות כנה איתכם כמה שאני יכולה. אם זה לתת לכם סקירות על אמת, לומר לכם מה אני אוהבת ומה אני לא אוהבת. אני באמת מנסה כמה שיותר לא להיות ממוסחרת. כן, נותנים לי דברים לסקירה, ואני אומרת שנותנים לי את זה במתנה. באותה מידה, אני מספרת לכם הכל, גם תמיד בקופסת המידע למטה אני רושמת לכם את כל האמת. אני רושמת לכם שלאחרונה התחלתי להרוויח כסף מהיוטיוב, סכום לא גדול, זאת אומרת סכום מזערי, וזה אחרי שאני הרבה זמן ביוטיוב, רק לאחרונה התחלתי להרוויח. וזה למשל משהו שהרבה יוטיוברים עושים, אני לא הראשונה, ואני חושבת שזה יכול מאוד לעזור לי, כי יוטיוב זה יכול להיות, כמו שאמרתי לכם בסרטון איך לחסוך כסף מתחת לגיל 16, אני אשים לכם קישור. אז אתם יכולים להרוויח כסף מהאינטרנט, מהיוטיוב, מהרבה דברים. והמטרה שלי ביוטיוב זה ממש לא להרוויח כסף, לא. אני אמרתי לכם את זה כבר, המטרה שלי זה לספר לעולם מה שאני מרגישה, להשפיע על אנשים, באמת, להפוך את העולם הזה, את האנשים, ליותר טובים. אני באמת רוצה שהדור הזה יהיה דור טוב. ואני חושבת שיש לי הרבה לשנות. זה נשמע וואו, דרמטי, אני מגזימה, אבל אני באמת מרגישה ככה. ויוטיוב זה פלטפורמה שפשוט יכולה לעזור לי להגשים את מה שאני רוצה לעשות. בלי שום קשר, זה גם יכול לעזור לי בקריירת המשחק שלי
בעתיד הרחוק, אבל כרגע אני לא חושבת על זה. וזהו, יוטיוב זה משהו שאני אוהבת לעשות, זה התחביב שלי, אז מותר לי, לא? לא באתי כדי להיות מפורסמת. מפורסמת, ככה אמא שלי קוראת לזה. או אבא שלי, לא זוכרת, אחד מהם. מפורסם, שהוא מפורסם על סתם. לא באתי להיות ככה. באתי באמת לדבר איתכם תכלס, על הדברים שאני אוהבת, שחלק מזה זה איפור, אופנה, סטייל, טיפוח וכל השטויות האלה, וגם דברים על החיים, עצות, שירים, הכל. הכל. ואני לא רק יוטיוברית של יופי, אני גם יוטיוברית, זאת אומרת ביוטי, כל מה שאמרתי מקודם, אני גם יוטיוברית של באמת כל דבר שאני אוהבת, אני אראה לכם. אז זהו. וכן, לרוב אני מעלה סרטונים רק הביוטי, כי זה הנושא המרכזי, אבל תכלס, אני מתה להראות לכם עוד מלא דברים עליי, ועוד מלא דברים על הסביבה שפשוט יש לי מה לומר על זה. סך הכל, להיות לוחמת זה לא חובה, זה זכות, סתם. אז רציתי לגלות לכם סוד. אני אוהבת להגיב, בעצם לענות לכם בתגובות. אני קוראת את כל התגובות שלכם. תמיד. אני חוזרת לסרטונים ישנים ואני קוראת את התגובות שלכם, וזה תמיד מחמם לי את הלב. אני ממש אוהבת לקרוא את התגובות שלכם. זה משמח אותי, כאילו אם עבר לי יום לא נעים בצבא, זה ישר מעלה לי חיוך. ואני יכולה להגיד לכם שגם בזמן שאני בצבא, אני עם הפלאפון, ככה עם הפלאפון, אני מסתכלת ביוטיוב כל הזמן על התגובות, אם זה באינסטגרם, בפייסבוק, ביוטיוב, בהכל. אני רואה את הלייקים שלכם ומה אתם עושים בשבילי, ואני גם בזמן הצבא עם הפלאפון אני מגיבה לכם, וגם בזמן שאני עסוקה ואני עושה משהו, אני תמיד נמצאת שם איכשהו. אז שלא תחשבו שאם אני בצבא אני שוכחת מהכל, לא, קיר אדום, לא. סך הכל, מי שיש לה ערוץ ביוטיוב או מי שיש לו ערוץ ביוטיוב, אז יכולים להבין אותי, יכולים להבין את השגרה, יותר קל להם. אני לא אומרת שאתם לא יכולים להבין אותי, אני חושבת שיש המון צופים שלי שמאוד מבינים אותי, וזה באמת ממש חשוב לי שאתם באמת בשבילי ואתם תומכים בי. ובאמת, שגרה של יוטיובר זה לא כזה קל, לא כזה קל לשלב בין חיים אישיים ליוטיוב. יש כאלה אנשים שהם בצבא בזמן היוטיוב, ויש כאלה אנשים שהם בלימודים, יש כאלה שיש להם עבודה, ויש כאלה שהיוטיוב זה כל החיים שלהם, אז הם עובדים רק ביוטיוב. כל אחד והחיים שלו, וסך הכל, מהצד שלי בינתיים זה לא חובה, זה זכות. הא הא הא, אם הבנתם. טוב, כמו שראיתם לאחרונה, התחלתי לעשות הגרלות. חברות שלחו לי מוצרים, ואני אמרתי, יאללה, אני אתן את זה לצופים שלי. וכן, אני קיבלתי את זה בחינם, וגם בשבילכם זה יהיה בחינם, כי כמו שאתם יודעים, המשכורת של כל חייל בצהל היא מאוד קטנה, אז בקושי אפשר לממן את בקושי החייל יכול לממן את עצמו. אז זה מאוד עוזר לי שמביאים לי כדי שאני אביא לכם. אני לא לוקחת הכל לעצמי, אם זה מה שאתם חושבים. יש דברים שהם אומרים לי, לא, אל תתני, אנחנו רוצים שתעשי על זה סקירה. ולמשל מפגשים, אתם לא מבינים כמה אני רוצה לעשות מפגש. זה אחד הדברים שאני הכי רוצה לעשות, אבל א', אני מתביישת קצת, אני לא יודעת, כשאני פוגשת צופים זה מאוד מרגש אותי, אני ישר מתחילה לדבר איתכם, אבל כזה מפגש רק איתי זה כאילו אני בן אדם, אני לא איזה סלב או משהו, אני לא איזה מפורסמת, כאילו, באמת אני אומרת לכם, אני באמת מרגישה רגיל עם החיים שלי, הכל שגרתי, שום דבר לא שונה. וזה יהיה מוזר לי, אבל בכל זאת אני רוצה לעשות מפגש, הבעיה היא הצבא. אין לי זמן. ואם יהיה לי זמן, אז זה יצא על ימים שאתם נראה לי לא יכולים, או זמנים לא טובים. ואני עדיין מנסה וחושבת מתי לעשות לכם סוף סוף מפגש. זה יקרה מתישהו. אל תדאגו, זה יהיה.
כי אני באמת מתה לפגוש אתכם. ואם אני אעשה מפגש, אני לא אעשה רק במרכז, אני רוצה לעשות בצפון, בדרום, בכל חור הארץ, באמת, כאילו, תנו לי, אני אסע עד עליכם, אין לי בעיה. אם בכלל מישהו יבוא למפגש, זה אחד הפחדים הכי גדולים, שאף אחד לא יבוא למפגש. טוב, אני אפסיק לחפור. אני חושבת שלא רק מפגשים והגרלות, זה מה שאומר שיוטיובר משקיע בצופים שלו. גם, כמו שאמרתי, לענות לתגובות, אם זה לפרסם כל מיני דברים, לעדכן את הצופים במדיות החברתיות שלו, זה גם להשקיע בצופים. ואם זה לעלות הרבה סרטונים, אם זה לערוך את הסרטונים טוב, זה גם חלק מההשקעה בצופים. ואני התחלתי לחפור, וכן, לא מבינה למה בכלל המדהים עליי, אני צריכה להוריד את זה, כי זה בקושי קשור לסרטון, רק רציתי להראות לכם סוף סוף סתם רציתי להראות לכם שזה לא קל לי לעשות מה שאני עושה, אפילו שאני עושה את זה מרצון חופשי שלי. אני לא באה לבכות לכם או להתלונן. זהו, רק רציתי שסוף סוף תדעו. כן, טוב, די, חפרתי. טוב, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!